האמת שאני קצת חוששת לחזור לאוניברסיטה. מרגיש לי שתהיה עבירה ממש קשה. חוששת שיהיה ריחוק ויהיה שתי קבוצות נפרדות, קבוצה של יהודים וקבוצה של ערבים. זה יכול להיות מאוד מצער. זה מה שהמלחמה עשתה. זה אחרי השלכות של המלחמה הזאת. כדאי לפקוח את העיניים. אנשים שכחו שחיים ביחד, חיים משותפים, בעבודה, בלימודים, בכל מקום. ערבים, דתיים, חילונים. עשינו שלטים כדי להזכיר להם. ערבים ויהודים עושים שלטים כדי לשים אותם בכפר, בעיר, בגלל המצב. אנחנו רוצים לפעול ולעשות משהו. כדי להראות לכולם שאנחנו חברים, שאנחנו יכולים לחיות ביחד, ואנחנו יכולים ללמוד ביחד. שלטים מחזקים ומעודדים, שתי שפות. אנחנו צריכים לעבור את התקופה הזאת ביחד. כי שכנות טובה גם בתקופות קשות זה משהו שנורא חשוב. לייצר ככה אווירה יותר נחמדה וטובה בתקופות האלה. בסופו של דבר כולנו בני אדם וכולנו רוצים לחיות, ללמוד, ליהנות, שיהיה לנו חיים טובים.